מוכנים לזה? כן, כן. אוקיי, אז בוא נתחיל איתך, טל. לך על זה. תחזור עם הקלה! תחזור עם הצ'ק! תחזור בשלום, תחזור אחרון, אה? תחזור, תחזור, בריא ושלם. יאללה, טל, אוהבים אותך, מתגעגעים אליך, ותן בראש, מחכים לך. תן בראש. טל, עם הכישורים החברתיים שלך והספורטיביים שלך, הם יבואו לידי ביטוי, בטוחה. שיכו להפציץ, תנו בראש, תנו מהדרך. ביי, גוירוס! זו ארוחה בלעדיך, אה? זה טיילי. חמודה. זה חמודה. וואו, וואו. וואו, זה מרגש. אני בחור מאוד מאוד משפחתי. אף פעם לא מפסיד ארוחת שישי. וואו. אמא שלי זה תחושה של בית, וזה... ולזה אני מגעגע, עכשיו במיוחד שאני רואה את זה. טוב. כן. וואי, וואי. רם, אתה מוכן לזה? שאפשר. רם, חושבת עליך, אוהבת אותך, מאמינה בך, מתגעגעת עד אקסו, בוקר, צהריים וערב, אתה לא עוזב אותנו. מאחלים לך בהצלחה, הרבה חיבוקים, תהיה חזק. רם, לא רציתי לשכוח אף אחד, אז באתי לאבא. רציתי להגיד לך שאנחנו מתגעגעים אליך ואוהבים אותך, ואצלנו הכל מצוין. סומכים עליך, תמשיך להיות מי שאתה, ולך בדרך שלך. ואבא, אתה יודע מה הוא חושב. יאללה רם, תהיה חזק, אוהבים אותך. ככה אוהבים. אני רואה את הקבר של אבא שלי. שונא לי. קשה לראות את הקבר של אבא שלך, כשאתה יודע שזה לא הזמן הנכון. ופשוט משום מקום, כאילו, פשוט הרגיש יום אחד, כאילו, ש... כאילו, הרגיש שהוא אמר שהוא הולך להתעלף, והוא לא עזר, והוא לא חזר. ולא היה הכנה לזה. לא היה לי זמן להיפרד ממנו, לא היה זמן. לא היה לי זמן. זה דברים שאתה לא יודע, אתה לא מצפה להם, הם באים לך ביום בעיר. וואי, לא מצליח לדבר. אבא שלך היה רואה את הדרך שלך פה, עם טל. הוא היה מאוד מאוד גאה בך.